יואו, איזה עצבים. לא, באמא שלך, כאילו שום דבר אישי, אבל מה זה? לא, הפעם נסחפת, אבל לגמרי. את באמת חשבת שדבר כזה אפשר להביא לבית ספר ולהציג יצירת אומנות? כאילו, נכון שאת לומדת בבצלאל, ונכון שפה כל הפלצנות תמיד מכסה על חרא האומנות, אבל את לא רוצה קצת יותר להשקיע, וקצת יותר, לא יודע מה, לפתח את עצמך? כאילו, זה נכון אף אחד לא יגיד לך שום דבר רע, כי באמנות כמו שבאמנות אין דבר כזה שאין דבר כזה. אבל דרלינג, חמודה שלי, זה מכוער, זה פשוט הקאה, הקאה, כאילו כמו הפרצוף שלך, רק על קנבס מתוח יפה בבד. אז בינינו, את לא חושבת שאולי כדאי לעשות איזשהו change? you know what I'm saying, you know what I'm saying? זה פשוט מכוער. אז נכון שאת הולכת למוזיאונים כל יום שני וחמישי, ונכון שאת הולכת לכל הגלריות, ואת נורא מתערה בעולם האומנות, כאילו זה כל כך מעניין אותך, ואת בכלל אומנית, כאילו מה, ואן גוך הבא, אפס לידך. אז אני אספר לך משהו? זה לא עוזר, זה לא מחפה, וכל המילים האלה, זה רק מילים, וזה לא אומנות. את המילים לא תוכלי להציג על המוזיאון ולהגיד, אני מוכשרת. את צריכה לעבוד בזיעה ובצבע. שמן. גם הקרדיט הולך.